Déjame saber. האם זה נותן לך עכשיו? כן, יופי. היי, שלום לכולם. אוקיי. שלום. שומעים? כן, אני שומע. היי, אלון. היי. מריה איתנו? אכן. ואנחנו יודעים לכמה אנשים אנחנו מצפים? עכשיו שלוש... אישרו לי באזור ה-30 אנשים את הקישור, אז לדעתי בשלוש וחמישה אנחנו מתחילים. נראה לי ששלוש דקות אפשר להתחיל, פרי, מה אתה אומר? כן, אפילו שתיים. מצוין. אז אני אגיד מילה ואז אני מעביר אליך את הבמה. אז מי שלא מכיר, אז לי קוראים אלון, ואני מנהל את סיד ישראל, ובגדול, אחד הדברים שאנחנו בשנים האחרונות שמים כאיזשהו מוטו לכל העשייה שלנו, זה כותרת כזאת שתמיד נשמעת מאוד יפה, שיתוף פעולה חוצה מגזרים. כשאנחנו מסתכלים על הנתונים של העשייה הישראלית בעולם המתפתח, אנחנו בסוף רואים שכמעט ואין עשייה כזאת. לא רוצה להעליב את אלה שעושים, אבל בסוף הם מיעוט של אנשים שמאמינים ונלחמים ועושים, וכשמסתכלים על הנתונים, גם ברמת מדינה, גם ברמת מגזר עסקי, גם ברמת מגזר אזרחית, ישראל היא עדיין אחרונה בכמעט כל מדד. ואנחנו כל הזמן מנסים להבין למה. עכשיו, יש הרבה סיבות אובייקטיביות, מדיניות ממשלתית ואסטרטגיה ומימון לפיתוח ו... כלי תמיכה ו- ולהכיר את, ה- את השווקים האלה, וכמובן מיותר לציין שהם שווקים מורכבים ו- וזה לא פשוט לעשות שם עסקים או לפעול או לגייס תרומות לעשייה שם. אבל אני זוכר שיחה שהייתה לי לפני שנסענו עם הנשיא לאתיופיה, והרגענו שם כנס גדול שקראנו לו Partnerships או Impact for Good, אני אפילו לא זוכר, וזו הייתה פעם ראשונה שהיא משלחת של נשיא מדינה, הייתה משלחת עסקית, אבל הייתה גם משלחת של חברה אזרחית וגם משלחת של העולם היהודי. ושאלתי את אנשי העסקים שככה ביקשו להצטרף, תגידו, הייתם עם ראש הממשלה חצי שנה קודם, משלחת גדולה, איך לא יוצא מזה כלום? ואחת התשובות המדהימות שקיבלתי הייתה, תשמע, יוצאות משלחות של אנשי עסקים, של ישראלים שרוצים למכור, והם פוגשים נציגים מקומיים, אנשים מקומיים שרוצים להיות הנציגים שלהם. אין קונים, יש מוכרים ויש כאלה שרוצים לייצג את המוכרים. ולאורך השנים האחרונות אנחנו מבינים שבסוף החוכמה והיכולת אולי לשנות את המצב שלנו בשווקים האלה, זה אם נבוא בגישה טיפה שונה, ועם כל הנחמדות שיש בבאתי, מחרתי, חזרתי, זה כמעט ולא קורה, או שזה יותר מורכב, או שזה קורה בסקטורים מסוימים, ואנחנו מאמינים שצריך לדבר על מציאת פתרונות וחיבור של אותם פתרונות לאתגרים או לצרכים שעולים מהשטח, ובסטייט אוף מיינד שלנו, הדרך לעשות את זה, זה בין היתר בלייצר הזדמנויות משותפות, הזדמנויות של חברות מסוימות שיכולות להשלים ארגונים שיש להם ידע מסוים, או ההפך, ארגונים שנמצאים בשטח הרבה שנים ומכירים אותו טוב, שיכולים להיות גם כרטיס כניסה לחברות עם ניסיון או עם טכנולוגיה או עם ידע אחר, וזה יכול להיות win-win, ככה אנחנו תופסים את זה. אנחנו חושבים שגם החברה האזרחית צריכה לשנות את ה-state of mind שלה. יש פה חלק מהאנשים, אני רואה, אנשים עם הרבה מאוד ניסיון, עם הרבה מאוד ידע, שהידע הזה שווה, סליחה על הבוטות ועל חוסר ה... סטריליות לרגע, הידע הזה שווה כסף, זאת אומרת אפשר למכור אותו ולא רק לגייס עבורו תרומות. ואנחנו מאמינים שצריך לפעול כדי לקחת את הכותרות האלה לשטח ולנסות להביא סיפורי הצלחה. סיפורי הצלחה. שברור לנו שזה לא פשוט וזה מורכב, אבל זה בגדול המטרה של הפורום הזה, לנסות לשים סביב שולחן כרגע וירטואלי, בתקווה ישחררו אותנו בקרוב, לנסות לשים סביב השולחן יועצים, ארגונים וחברות, כדי לראות איך אפשר לחבר ביניהם, על מנת שבסוף הדבר הזה ייצר עשייה בשטח, ויביא גם תועלות לחברה,
לארגון או ליועץ ולמי שמעורב, וכמובן לאנשים בשטח, זה goes without saying. אז זו המטרה, אנחנו מתמקדים בתחום החקלאות כרגע, ויכול להיות שאפשר יהיה לפתוח בהמשך את זה גם לתחומים נוספים, וזהו, אני אעביר את המיקרופון לפרי. אחלה, אז תודה רבה אלון, האמת שאמרת כבר הכל, אז אני יכול ללכת. לא, עכשיו אתה צריך להביא רעיונות ולחבר ולהביא פרויקטים בשטח, כן. כן, אז טוב, אז קודם כל שלום לכולם ותודה על ההשתתפות, ואני באמת מקווה שהמפגש הזה יניב לכולנו. אני מחדד שהמטרה מבחינתנו זה החיבור, זה שיתוף הפעולה ארוך הטווח בין שני המגזרים, המגזר הפרטי ומגזר הסיוע. אבל אני קודם מציג את עצמי למי שלא מכיר, אז קוראים לי פרי אמיתי, פרי שם פרטי. אני אמנם הייתי חקלאי פעם, אבל לא קוראים את זה פרי אמיתי, כמו שלפעמים קוראים לי בשיחות טלמרקטינג. אני משקיע ויזם אימפקט, שימשתי בעבר בתור נספח מסחרי של משרד החוץ במערב אפריקה, ואני גם חבר בוועד של סיד. והחברה שלי שנקראת MCI, אגב, שומעים אותי, אלון? מריה? כן. בסדר. החברה שלי שנקראת MCI מתמחה בהקמה של ערוצי הפצה והספקה, מה שנקרא value chain, לקהילות מקומיות במדינות מתפתחות. אנחנו מחברים בין חקלאים קטנים לפתרונות, זה יכול להיות מוצרים, טכנולוגיות רלוונטיים מצד אחד. מצד שני, אנחנו מחברים בין החקלאים ללקוחות, גם בשוק המקומי וגם בשוק הגלובלי. לדוגמה, חיבור לתאגידי מזון שמחפשים ערוצי הספקה לתוצרת חקלאית. אנחנו עושים את זה כבר הרבה שנים, גם בייעוץ וגם בסחר בפועל. אנחנו מייעצים לארגוני סיוע כמו USAID, CRS, Save the Children. יש לנו גם מחסנים בשטח שבהם אנחנו רוכשים ישירות מחקלאים במהלך העונה, ואחר כך מוכרים ללקוחות גדולים. ובשנה האחרונה אנחנו מתמקדים בעיקר בפלטפורמה תומכת שפיתחנו שנקראת PickUp. זו פלטפורמה לשיתוף משאבים, פלטפורמה שעוזרת לאנשים למעשה לקבל גישה למזון, מים, ציוד חקלאי, תרופות, יוניים, הכל דרך האפליקציה. כל אחד יכול לפרסם באפליקציה בקשה לפתרון, או להציע פתרון בתמורה לכסף. עכשיו אנחנו עובדים בעיקר באפריקה, אבל לא רק, ואני כבר אגיד כמה מילים בנוגע לחיבור שבשבילו התכנסנו, ואז נעבור להצגה של כל אחד מהנוכחים, אבל מה שהייתי בקש בשביל להיות ככה פרגמטיים ותכליתיים, אם אפשר תוך כדי שאני נותן את ההקדמה, שכל אחד יכין כבר איזה משפט או שניים על מה הארגון שלו עושה ואיפה, מה הוא יכול להציע לנוכחים, למשל, אני ארגון סיוע, יש לי קשר ל-1,000 חקלאים בדרום סודן שמחפשים זרעים לבצל. מצד שני, מה הוא היה, שיספר לכולנו, מה היה מבקש מהנוכחים? יכול להיות לדוגמה, אם אני חברת השקיה שמעוניינת לחדור לסנגל ומחפשת חשיפה לאלפי חקלאים. ומיד אחרי ההקדמה שלי נעבור לתכלס, שזה חיבורים פוטנציאליים בינינו, רק אני מבקש שננסה להקפיד על הצגה של מקסימום 2 דקות לכל משתתף כדי שכולם יספיקו. אז לפני הכל אני ברשותכם רוצה לתת ככה איזושהי הקדמה של 10 דקות, כדי לתת בכל זאת ערך מוסף למפגש הזה בעבר לחיבורים עצמם ביניכם. וזה 10 דקות של תובנות על הניסיון שלי, פוטר 30 שנות ניסיון בעסקים בכלל, אבל מתוכם כמעט 15 שנה במדינות מתפתחות, ובפוקוס על עבודה של מגזר פרטי עם מגזר הסיוע, שזה מה שבעצם מעניין אותנו. קשה להכניס את הכל 10 דקות כמובן, אז אם בסוף המפגש יהיה עניין להמשיך לדבר על זה, אז פשוט תעלו מצדכם שאלות אליי או לשאר המשתתפים. ומאוד יכול להיות שאני גם אומר דברים שלחלקכם ברורים וידועים, אבל בגלל שהחיבור הזה הוא לא נפוץ עדיין בארץ, אני מציע להסביר על זה קצת וליישר קו כדי שבסוף נצליח להתקדם כקבוצה עם איזשהו כיוון יותר ברור. אז ככה, קודם כל, החיבור בין מגזר פרטי ומגזר הסיוע, NGO, סיוע אזרחי, הרבה מאוד מושגים, שבסוף מתכוונים לאותו דבר. החיבור הזה במדינות מתפתחות הוא בעיניי החיבור הכי טבעי שיש, אלון קצת נגע בזה קודם, אבל בעיני הרבה אחרים זה חיבור שהוא מאוד לא טריוויאלי,
ולכן חשוב לשים את זה רגע על השולחן. ואני רוצה רגע לדבר על קשיים והזדמנויות. אני רק אספר שפעם עברתי איזושהי הרצאה על עסקים באפריקה, באיגוד לשכות המסחר, ואחרי חצי שעה של הצגה של הקשיים, נשארתי לבד בחדר כשאנשים הבינו כמה שזה קשה, ומאז אני תמיד בהתלבטות אם להציג את הקשיים קודם או את ההזדמנויות קודם. אז השורה התחתונה של מה שאני הולך לדבר עליו הוא שיש הזדמנויות ויש אין סוף הזדמנויות. רק שכדי לממש אותם, חובה שנדבר רגע על הקשיים, כי כגודל ההזדמנויות גודל הקשיים, אבל לא לחינם המדינות האלה ומדינות מתפתחות, ומי שחושב שרק מחכים לנו הישראלים שנבוא ונביא את הבשורה, אז שיחשוב שוב. אני אגב עוד לא מתייחס בכלל לקשיים, גם אלון נגע בזה במילה קודם, לקשיים עצמם של עבודה באפריקה ובמדינות מתפתחות, לנושא להרצאה בפני עצמה, לא מתייחס גם לעובדה שרוב הפתרונות הישראלים בכלל לא מתאימים לחקלאים וכפרים באפריקה או במדינות מתפתחות אחרות, זה גם נושא לדיון בפני עצמו. אני כרגע רוצה להתייחס נטו לקשיים בחיבור בין חברה פרטית וארגון סיוע. ואני יוצא מתוך הנחה שאם את או אתה כאן, אז הפתרונות שלך או שלך מתאימים למדינות באפריקה או ליבשות מתפתחות אחרות, ושיש לכם כבר יכולת להתמודד עם מחירות במקומות כאלו, זה goes without saying, אחרת אני לא רואה את הטעם. ושוב, בסוף המפגש הזה, אם יש מישהו שרוצה לדבר קונקרטית על התאמה של מוצרים לשוק מתפתח, אז אפשר גם לעשות את זה עם המשמע. אז אני רוצה להתחיל רגע עם הקשיים בחיבור של המגזר הפרטי מול מגזר הסיוע. כמובן שאני הולך להכליל, ויש יוצאים מהכלל, אבל אני רוצה רגע להתייחס לשלושה קשיים עיקריים בחיבור הזה, והם סלידה הדדית, חוסר כסף ונגישות, וזמן הבשלה ארוך, ונתחיל במוכר שזה הקושי הראשון, סלידה הדדית. צריך לומר שאנשי NGO וסיוע, development וכו', הרבה פעמים פשוט סולדים מכסף ועסקים, שמעתם את זה בנימה במוזיקה שאלון רגע השמיע, ואני שם את זה על השולחן, באופן ברור. אז אנשי דבלופמנט סולדים מכסף ועסקים, ואנשי עסקים סולדים מפעילות NGO, מפילנטרופיה ושיח הומניטרי. אלה שתי מערכות הפעלה שונות, DNA ארגוני שונה, אינטרסים שונים, לפעמים מנוגדים, עסקים מחפשים תועלת עסקית רווחית, NGO מחפשים תועלת חברתית אזרחית. קושי שני זה היעדר של כסף ונגישות. ל-NGOs אין בדרך כלל כסף לחלק, ומשרדי סיוע ממשלתיים לא מעוניינים לממן את מי שלא מייצג את האינטרס הברור שלהם. לדוגמה, אם ניקח את המקרה של USAID, בדרך כלל תועדף חברה אמריקאית על פני כל חברה אחרת כספקית של שירותים וציוד, ואחר כך תועדף חברה מקומית, כמובן בבעלות מקומית, ואז זה גם יחשב לחלק מהסיוע. התוצאה היא שלארגון או חברה ישראלית אין כמעט נגישות לתקציבים האלו ולפרויקטים. קושי שלישי שאני רוצה לדבר עליו, בחיבור הזה שאנחנו מדברים עליו, הוא זמן הבשלה, מה שנקרא sales cycle, שהוא מאוד ארוך. המוציאים לפועל של פרויקטים גדולים הם לרוב קבלני משנה מאוד מאוד מנוסים. אני עובד עם קבלני משנה אמריקאים ואירופאים עם ותק של לפעמים יותר מ-100 שנה. עם לובי בקונגרסים במדינות שמהם מגיעים, ועם ידע עצום על איך לכתוב הצעות ולזכות בפרויקט. התוכניות העסקיות והתקציבים שלהם והמכרזים נסגרים כבר שנים לפני הגעת התקציב לשטח. זאת אומרת, כדי להכניס מוצר או שירות דרך ארגון כזה, אתם צריכים להתחיל בתהליך של 2-5 שנים, עוד לפני שבכלל נחתמו הזמנה או איזשהו הסכם לשיתוף פעולה איתכם או עם הארגון שלכם. אז אלה רק שלושה קשיים בולטים, אני בטוח שבפורום פה יש עוד לפחות 20 רעיונות לקשיים נוספים שאפשר להזכיר בנוגע לחיבור בין המגזרים, אבל הזמן קצר, רציתי לגוע בעיקר. מצד שני, בואו רגע נדבר על הזדמנויות. אז קודם כל, כדי לדבר על הזדמנויות, אני רוצה לתת סקירה כללית ומהירה על מה שקורה בתחום הזה בעולם כרגע. בעולם הדבלופמנט ושוב, בעולם הסיוע, פיתוח אזרחי או בינלאומי, זה הכל מושגים שונים לאותו דבר בגדול.
בעולם הזה הבינו כבר מזמן שכדי להגיע לאימפקט שיש בו המשכיות וקיימות אמיתית, מה שאנחנו קוראים sustainability ו-durability, מתחייב חיבור למגזר הפרטי. מהסיבה העיקרית שכשמסתיים הפרויקט והמערבי חוזר הביתה, מי שנשאר בשטח לתמיד זה היזמים המקומיים, שזה חקלאים או יזמים אחרים, והם המנוע העסקי המקומי והמתמשך. עכשיו, סביב התפיסה הזו התפתחה שפה שלמה, מושגים, מודלים, תהליכים, שפיתחנו יחד בתהליך שהתחיל לפני יותר מ-10 שנים ועדיין לא הסתיים, ובתוך התהליך הזה אנחנו מעצימים עסקים קטנים ובינוניים מובילים בשטח בדרך כלל, ואנחנו נשענים על מה שקיים בשטח כדי לייצר השפעה, אנחנו עובדים עם ולא נגד. ובזמן האחרון יש באמת תחושה שנפטרנו סוף סוף מהגישה המערבית פטרונית, שלחשוב שאנחנו יותר חכמים מהחקלאי או הסופר או המפיץ או הדילר בשטח, ונעלמת הגישה שאומרת, כמו שאתם מכירים, אנחנו אור לגויים ועזר לנחשלים וכל מיני כאלה, גישות שגרמו לנו לכפות על השטח פתרונות שפשוט לא התאימו, ולכן גם הרבה מאוד מהפרויקטים האלה התשלו, הפתרונות קשו. היום, אחרי בערך 100% כישלונות, 100% כישלונות של פרויקטי סיוע בשטח, שלא הצליחו להגיע להמשכיות ולקיימות, זה אותם sustainability ו-durability שהזכרתי קודם, אתם בטח מכירים, אז הצלחנו להבין בעיקר מה לא לעשות, וקצת יותר מה כן לעשות, כדי להביא למצב שאחרי שהפרויקט הסתיים והתורם הפסיק להזרים כסף, עדיין תהיה עמידות, מה שנקרא resilience, גם כלכלית לחקלאים הקטנים והכפריים, ויוצא מכך גם עמידות בריאותית, תזונתית וכו', כל ארגון באג'נדה שלו. וזה כבר כמה שנים שכל ארגון סיוע שמחפש לעשות המשכיות וקיימות אחרי תום הפרויקט, זה מאוד חשוב להגיד, מנסה לשכפל למעשה את המודלים האלה שפיתחנו עם USAID ומנסה ליישם אותם בעצמו. עכשיו, למה כל זה מעניין ארגוני סיוע? אני חושב שלארגון סיוע התשובה מובנת מאליה. למי שמחפש לעשות טוב באופן מתמשך ולהגיע לרזיליאנס, כדאי לחבור למגזר הפרטי. למה זה מעניין את החברות הפרטיות שיש פה? אני מאמין לפי הרשימה, כן? כי חקלאי כפרי שיש לו עכשיו כסף כתוצאה מפרויקט סיוע מוצלח, פשוט יכול היום לקנות את הפתרונות שלכם ולאורך זמן. אז זה כבר סיבה אחת טובה. אבל אני רוצה לדבר על עוד 4 סיבות למה כדאי לחבר בין ארגוני סיוע לחברות פרטיות, למרות הקשיים שדיברתי עליהם קודם. והסיבות הן חיבור חזק לשטח, תשתית מקומית, גוש פנקה ורכש ישיר. ואני תכף אסביר, אני אסביר אחת אחת. קודם כל, חיבור חזק לשטח, אני לא נזכיר את זה קודם, זה נכון גם לארגוני סיוע וגם לחברות פרטיות. NGO, ארגוני סיוע בדרך כלל מאוד מחוברים לשטח, כמובן תלוי בפעילות שלהם, יכולים מאוד מהר לתת מידע קריטי על הצרכים האמיתיים של לקוחות הקצה, ולחסוך הרבה מאוד זמן וכסף על מחקרי שוק, על מחקרי התכנות, לחסוך לחברה על טעויות בסיסיות והתאמה בין המוצר והשירות ללקוח. צד שני, אותו מקרה אפשר להגיד גם על חברות פרטיות. חברות פרטיות יכולות להיות מאוד מחוברות לשטח בפרויקט מסוים, ולייצר לארגוני סיוע קשר לקהלים חדשים. עוד דבר שקורה זה חברות גדולות במדינות מתפתחות, הרבה פעמים צריכות להציג גם אימפקט חיובי והחזר לקהילה. ובמקרה כזה, הם יחפשו גורם מקצועי שיודע לייצר את האימפקט, בדרך כלל זה NGO, בייעוץ כזה או אחר, בשיתוף פעולה כזה. דבר נוסף שאני מזהה בתור הזדמנות זה נושא התשתית המקומית, ארגוני סיוע בדרך כלל, יש להם כבר איזושהי תשתית מקומית שעשויה להיות לעזור לחברה פרטית להקים אתרי הדגמה, או לייצר גישה ללקוחות בקנה מידה מאוד גדול, או להקנות שטחי ניסוי, או קשר ותקשורת עם מקומיים, בשפה ובתרבות מקומית, מה שבדרך כלל החברה אין. ודבר נוסף שארגוני סיוע יכולים לעשות, זה גם לקיים איזושהי תשתית לגורמי ממשל, אם אתם רוצים כזה קשר. אני באופן אישי מסתייג בדרך כלל
מקשר כזה בין ממשל ועסקים, אני ארחיב על זה בפעם אחרת אם תרצו, אבל NGO מצד שני הם חייבים קשר לממשל, NGO לא יכול להתקיים בלי קשר לממשל, לכן חברה פרטית באופן טבעי יכולה לעזר בהם. דבר השלישי שנמזהה כהזדמנות זה נושא הגושפנקה, NGO שממליץ על פתרון שלך, חברה פרטית, הוא ממליץ על הפתרון או על המוצר שלך, זה סוג של גושפנקה, זה יכול לעזור לך לקדם את החברה, את המוצר, את השירות מול המקומים. והדבר הרביעי שנמזהה כהזדמנות זה נושא של רכש ישיר. יש מקרים, לא מאוד רבים, אבל יש, שבהם NGO ירכוש ישירות מחברה פרטית את הפתרונות שלה כדי לספק טבלה מוטבים, כמובן. דוגמאות שאני מכיר ממקרים שלנו זה מתארי מים, טרקטורים, משאבות, זרעים, דשנים וכו'. פה גם אפשר לדבר על עוד הרבה יתרונות, נסתפק באלה מקוצר זמן. אני חושב שלמרות הקשיים והחסרונות שדיברתי עליהם בהתחלה, אבל בזכות ההזדמנויות שציינתי אחר כך, אני מאוד ממליץ על שיתוף פעולה בין המגזרים, ובגלל שאין ממש תחרות על משאבים בין ארגון סיוע וחברה פרטית, אני חושב שאחד יכול להשלים את השני ולייצר סינרגיה שהיא מניבה לשני הצדדים. אחד פשוט מעצים את השני. אגב, בסינרגיה הזו, המועצמים בין היתר זה גם המוטבים בעצמם, זאת אומרת, החקלאים והכפריים, ואני לא אומר את זה במקום של פילנטרופיה, אלא שוב כדי להבין שככל שהמוטבים, החקלאים, הכפריים, מועצמים בעצמם, הם פשוט הופכים ללקוחות יותר מעניינים. אתם מבינים ששוב החיבור הזה מתקיים אחד בזכות השני. אז לסיכום, לחברה מסחרית שיושבת פה בפורום, אני אומר כזה דבר, NGO שווה קשר לשטח. NGO זה למעשה אולי הקשר הכי רחוק שיש לך למשתמש קצה אמיתי בשטח, ואני לא מדבר על משתמשי קצה כמו למשל באיזו תערוכה בצרפת, שהוא הבן דוד של הנשיא, או אתם מכירים, האחיינית של סגן השר של הדודה של אחות של ראש הממשלה, ואז הפך להיות לקוח. זה מקרים שכולנו מכירים, לא על זה אני מדבר, אני מדבר על קשר למסה משמעותית מאוד של משתמשים, חקלאים קטנים ובינוניים, שאגב מזוהים היום כאחד השווקים הגדולים והמבטיחים ביותר בעולם, לא רק באפריקה. NGO מבחינתי שווה חשיפה מהירה לקהל גדול, כמות עצומה במאמץ נמוך וזול יחסית, ועוזר לך להתמודד עם שוק עצום, כמו שכל מי שיש לו פה ניסיון באפריקה יכול להגיד, או במדינות מתפתחות אחרות, כל מדינה וכל אזור מתנהגים שונה לחלוטין מהרבה מאוד בחינות, בטח מבחינה שיווקית, ופה NGO בפירוש יכול להראות את הדרך, להסביר, לפנות ולתת לך מושג איך להתמודד. לארגון אזרחי מצד שני, שנמצא פה, אני, מה שאני רוצה להגיד לגבי אפשרות הפוטנציאל לשיתוף הפעולה, זה שמגזר פרטי מביא המשכיות. חברה מסחרית כשותפה, זה אולי הסיכוי הכי טוב שיש לך לייצר אימפקט אמיתי עם סיכוי להמשכיות, היא גם הסיכוי הטוב ביותר שלך לייצר תזרים חיובי ממקורות מימון שהם לא פילנטרופיה, וכן, אני מקווה לייצר הכנסה, שאתה תייצר הכנסה מהסיוע שלך לחברה מסחרית. כדי שאתה תסייע לאחרים, אתה צריך להתקיים בעצמך דבר ראשון, זה ברור לכולם. ואין שום פסול בלשמש כמתווך לחברה פרטית ולהרוויח מזה כסף, שזה כמובן אפשרי ואין פה ניגוד אינטרסים. ועוד דבר להגיד לארגון אזרחי, שחברה פרטית כשותפה יכולה לייצר הזדמנויות בשווקים, לא נגע בזה קודם, שאתה כ-NGO בכלל לא מכיר ולא פועל בהם. זהו, אז אחרי ההקדמה הארוכה הזאת, מה שאני מציע, כל אחד ככה יציג את עצמו, ידבר על משהו מבקש מאחרים ומה שהוא מציע לאחרים. אני אתחיל בעצמי ואז פשוט נעבור לפי המסך שאצלי, הבא אחריי זה שי. אז אני רק לוקח עוד שתי דקות לספר על מה אנחנו צריכים, ואני עובר אחר כך אליך. אז כמו סיפרתי, אנחנו מתמקדים היום בפיק אנד אפ, שזו פלטפורמה לשיתוף משאבים, שמאפשרת לאנשים במדינות מתפתחות גישה למזון, מים, ציוד חקלאי, תרופות וכל מיני שירותים. כשכל אחד מהמשתמשים בפיק אנד אפ יכול לפרסם
מה הוא צריך, ומצד שני להציע דברים שהוא לא משתמש בהם כפתרון ובתמורה לכסף. ואנחנו מחפשים חשיפה לכמה שיותר חקלאים וכפריים במדינות מתפתחות שיהפכו בסוף למשתמשים, ואני אשמח לעזר בכל מי שנמצא פה בעניין הזה. מצד שני, אני יכול להציע לנוכחים כאן לקחת פתרונות שלכם, פתרונות רלוונטיים, ולהציג אותם בפני עשרות אלפי החקלאים שאנחנו במגע איתם, ואנחנו יכולים גם לייעץ למי שמעוניין להקים בעצמו ערוצי הפצה לאותם אלפי חקלאים, או למי שרוצה להקים ערוצי הספקה במדינות האלו, ובעיקר למי שמחפש לייצר אימפקט דרך עסקים בפרויקט סיוע, אם יש לו. הטלפון שלי זה 054-442-9291, אני תכף שם גם בצ'אט את המייל, הטלפון בקישור לפלטפורמה, ואני מעביר את המיקרופון לשי, ואני שוב רק מזכיר, אם אפשר באמת בתוך שתי דקות שכל אחד יספר מי הוא, איפה הוא עובד, מה הוא מציע ומה הוא מבקש. שי, בבקשה. צהריים טובים ותודה על ההזדמנות. אני שי במקצועי, אני רופא בכלל. נמצא כבר 2.5 באוגנדה, במחוז כפרי, ובעצם התחלנו עם סיוע רפואי דרך עמותת טופז ורפואה ישראלית על קו המשווה, ובעצם מה שהתפתח הוא שאנחנו צריכים, וגילינו שהצורך הוא בעצם לעבוד בשלושה מישורים כדי לעשות איזשהו שינוי, בגלל שבאוגנדה מעל 85% באזורים הכפריים הם חקלאים, צריך לעבוד עם חקלאות, חינוך ובריאות. אז למה אני מחפש חקלאות? אני מחפש גם שותפים מצד NGOs, וגם לחפש שותפויות מחברות פרטיות שמבינות את הדברים, אני מסכים עם כל הדברים שאתה דיברת על הקשיים, יש להם אורך נשימה, אנחנו יודעים לעבוד עם חברות עסקיות גם כמספקי שירות לקהילה, ואנחנו יודעים גם לתת אפילו שירותים לחברות עסקיות כדי לקדם את העניינים שלהם במובן החיובי, זה שירותי מחקר, שירותי בדיקת התאמת המוצרים שלהם לשטח, ואנחנו יודעים לעבוד מאוד יפה עם ממשל מחוזי, כי אני חושב שהיעד שצריך לעבוד איתו באפריקה לפחות, זה לעבוד עם המחוזות, כי שם בעצם אפשר לעשות את השינוי ולהגיע להידברות עם בצורה חיובית, וזה מה שרכשנו באוגנדה בשנתיים וחצי שאנחנו פעילים שם. וואלה, יפה מאוד. ללא מטרות רווח? בבקשה? שאלתי אם אתם ארגון ללא מטרות רווח. אמת ויציב. אני מממן אותו. אני עובר על עד שי, תודה רבה. אצלי במסך מופיע אורי, אורי בן בסט. כן. Go for it. אתה רוצה כמה מילים? אני אשמח. כן. אלא אם אתה רוצה להישאר חבוי, אבל אז תפספס את ההזדמנות. כן. אני כבר משנות ה-90 עובד בחול, און אנד אוף, יותר מ-10 שנים באפריקה. כולל קדנציה האחרונה של 4 שנים באנגולה. ועכשיו הייתה לי עבודה לפני שנגזגו אותי טיסות, היה לי בן סיישל. מה שאני יכול ויש לי זה הרבה ניסיון וידע, כמעט בכל תחומי החקלאות, במכון וזה, וגם בנושא של עבודה עם הפעלה של אנשים מקומיים. כי זה מה שאני מתגאה בזה שהגעתי באנגולה, לצוות שכבר עבדתי 8-9 שנים, הגיעו לרמה מאוד גבוהה, והם היום אחרי שהלבנים הלכו, אותו צוות ממשיך לעבוד ברמה מאוד גבוהה. זהו, לצערי גם התוודעתי הרבה להתנהלות הישראלית, שאם אמרת שקרוב ל-100% מהפרויקטים נכשלו, אז חלק מהמאה זה הישראלי, שבאו לא מקצועי ובאו מכוונות אחרות, ו... אורי, אני שנייה רק עוצר אותך ומגביל, כי תזכור שאנחנו הרבה אנשים, ואם אפשר, רק בשתי מילים אולי, אחרי הרקע שלך, אז מה היית מציע אולי למשתתפים, ומה היית מבקש?
וככה נצליח להעלות את כולם. להחזיר את הפעילות לאפריקה, כי שם במידה מסוימת אנחנו כבר בפנים. אבל לשנות... אז יש משהו שאתה חושב שהאנשים פה בפורום שיכול לעניין אותם ויכולים לסייע? תראה, אני יכול מבחינתי רק להציע את הקטע המקצועי והניסיון, לא את הסיום, כמעט ולא. מעולה. באיזה מדינות אמרת? באפריקה, עבדתי הרבה באנגולה, באתיופיה, בסנגל, בניגריה. בסך הכל עבדתי ב-11 מדינות בעולם. יופי, בסדר גמור. פרי, רק הצעה, אם אפשר, שכל אחד יכתוב גם לאחר מכן את פרטי הקשר שלו בצ'אט, וככה גם כולנו נזכה ונראה את זה כתוב. כן, נכון. הבא אצלי במסך, הבאה זו סיוון, סיוון כהן. שלום לכולם, אני סיוון, אני עובדת בקרן מירה, שזו קרן פילנטרופית שעוסקת בהרבה מאוד זירות בישראל, אבל באופן הממוקד שלנו זו זירה של פיתוח הנגב. הצטרפנו ליוזמה שנקראת דזרטק, ששוכנת ותשכון גם סביב רובע החדשנות בבאר שבע, וגם בכלל המרחב הנגבי. אני מנהלת את התוכנית מטעם הקרן. מה שיש לי להציע זה קודם כל את ההזדמנות להצטרף לתוך היוזמה הזאת, שתכלול גם קידום הקהילה, קהילת החדשנות בזירה הזאת, וגם חיבורים למשקיעים עתידיים ויצירת קשר בין החברות הקיימות כבר היום בתחומים האלה של טכנולוגיות שנוגעות בעבודה עם המדבר. ומה שאני אשמח לקבל זה גם לקחת את החיבורים והנטוורק מתוך השיחה הזאת ובטח עוד רבים אחרים, כדי להתאים את התוכנית שלנו בהתאם לדרישות של השטח, בין אם זה סטארט-אפיסטים או חברות פיתוח אחרות. אחלה, יופי, תודה, סיוון. הבא אצלי זה אלישה, קולומבוס. אלישה, אתה שומע אותנו? אחלה. סיוון, רק באמת אם אפשר את הפרטים בצ'אט, כדי שכולם, כל מי שזה רלוונטי לו, יוכל ליצור איתך קשר. אהלן, צהריים טובים. אני מחברת המייד, אותי בהחלט חברה פרטית שעוסקת, או אנחנו מומחים בתחום המים, טיפול במים, מערכות טיפול במים וסינון. הצורך שלי הוא באמת בחשיפה לפלטפורמות, לערוצי ההפצה, להגיע לקהל היעד, ליצור את הביקוש, ולאחריו אולי גם רכש ישיר, רכש עקיף, אבל לפחות ליצור את ההיכרות והביקוש עם המוצרים שלנו ועם היכולות שלנו. הן בסינון לעולם ההשקיה והחקלאות, והן לטיפול במים, מי שתייה, למערכות קטנות, גדולות, מסננים ידניים, מסננים אינפורמטיים, כל הפלטפורמה הזאת. באפריקה הדברים האלה לפעמים גם חופפים, כי כל מיני פרויקטים, water for all באנגולה, כל מיני פרויקטים שמתוך השאיבה או הטיפול במים, אחרי זה לוקחים מים גם לכפרים למי שתייה, גם לחיות, גם לקירור, לבתי אריזה, גם להשקיה, להכל בעצם. מה שאני יכול גם לתת לעמותות או לארגונים האזרחיים, זה מגוון דברים. קודם כל, ייעוץ והדרכה, אנחנו בהחלט יכולים להגיד שאנחנו מומחים בנושא איכויות מים וטיפול במים, אז בהחלט כל מה שקשור למים, ייעוץ, הדרכה, הדרכה במקום, שם, הדרכה לעובדים, הדרכה לחקלאים, השתתפות במימון מערכות הדגמה כאלה ואחרות, כל מה שצריך בעולם המים, אנחנו פה בשבילכם. בהחלט, אני מחפש את החיבור לחקלאים האלה, הקטנים, הבינוניים, לא דרך חברות ההשקיה הגדולות, לנסות למצוא עוד, עוד מרחבים שאנחנו לא נמצאים בהם היום, ונוכחות בשוק, כל מה שפרי דיבר עליו. זהו. אחלה, מעולה. המון תודה. הבא אצלי, הבאה זו אניה, אניה שץ. תוכלי לפתוח רק את המיוט. כן, שלום לכולם. תודה. כן, שמי אניה, אני סטודנטית בדוקטורט
ואני משתתפת במחקר ביחד עם Peers Program for Innovation ו-Startup Nation Central, במחקר בייסליין על היקף הפעילות הישראלית לפיתוח בינלאומי ב-2019, כשאנחנו מתעסקים בשלושת הסקטורים, הפרטי, הציבורי והשלישי. אני ספציפית מתמקדת במגזר הפרטי ומתמקדת בתחום החקלאות. ומה שאני מציעה זה, ומבקשת אתכם אומר, שחברות מהמגזר הפרטי שפה נמצאות בשיחה השתתפו בסקר של המחקר. בעצם הממשלה נמצאת בדיונים איך לעזור לסקטור הפרטי להתקדם בתחום של פיתוח בינלאומי, והמטרה שלנו היא לעזור לוועדה הבין-מיניסטריאלית לפיתוח בינלאומי לקבל תמונת מצב של פעילות שקיימת כיום, ובסופו של דבר להציג להם מסקנות שיכולים לעזור להם לקבל החלטות. אז יצרנו סקר קצר של בערך 7 דקות שמתחלק לשני חלקים, אחד זה יותר פרטים כלליים על החברה, והדבר השני זה על השותפויות שהמגזר הפרטי מייצר במדינות באפריקה ב-2019. אז הכוונה היא למעשה לבקש מכל מי שנוכח כאן להשתתף בסקר? כל מי שבעל חברה במגזר הפרטי בתחום של חקלאות שפועל במדינות באפריקה ב-2019. ואם את יכולה רק בחצי מילה רק להגיד לחברות מה יוצא להם מזה, זאת אומרת מה מועיל הסקר לחברה פרטית? מה הוא מועיל למי שמייצר אותו זה ברור, אבל מה זה מועיל למי שמשתתף? כמובן. הרעיון, המטרה שלנו היא ללמוד על שיתופי הפעולה שהמגזר הפרטי יוצר במדינות באפריקה. ללמוד על הדפוסים ולראות מה אפשר להפיק מזה, ככה שהממשלה, שהוועדה הזאת תוכל לקדם שיתופי פעולה מסוימים, ובעצם השורה התחתונה זה לייצר יותר הזדמנויות. זה משהו שלא נלמד מספיק, שאין מספיק מידע עליו, מרוכז, אז לייצר איזשהו בייסליין שנוכל לראות את התמונה הרחבה יותר, לראות איך חברות פרטיות יוצרות שיתופי פעולה עם מי, איפה, איך הם מגיעים לזה, וכשרואים את התמונה הרחבה יותר אפשר לקבל החלטות איך לקדם את הסקטור הפרטי במדינות באפריקה. אוקיי, אחלה, תודה רבה. אז שוב כמו כולם... אניה, סליחה שאני פה מתפרץ, אניה תשמעי, אני רוצה ממך מסר אל השותפה שלך שעוסקת, או מי שעוסק אצלכם במחקר לגבי החברה האזרחית וה-NGO, ואולי תעבירי לה את כל המיילים של ה-NGO, כי לדוגמה, אנחנו מאוד מחוברים עם כמה וכמה קבוצות ישראליות שעוסקות באוגנדה ועוד מקומות באפריקה, כדי שבאמת להביא איזשהו מסר אל אותו פורום, כך שגם את יכולה לעזור לסקטורים הנוספים שחוקרים, ובשמחה רבה. אני רוצה רגע להגיד בהקשר הזה, תראו, אנחנו לפני 3 שנים בערך התחלנו איזשהו תהליך שהביא להחלטת ממשלה שבעקבותיה קמה הצוות הממשלתי המדובר. זה היה בעצם פעם ראשונה שהממשלה הבינה שצריכה להיות אסטרטגיה כלפי תחום הפיתוח. הצוות הממשלתי הוא צוות פרמננטי בראשות מנכ״ל משרד ראש הממשלה, ובפעם הראשונה הוא מבין שתכלול של עשייה בעולם המתפתח זה משהו שצריך לעשות באופן רחב, תוך הבנה שיש בו אלמנטים של מימון לפיתוח, כלי תמיכה ושיח בין המגזרים השונים, תיעדוף מדינות, תיעדוף תחומים וכו'. אז בשנתיים האלה שעברו מאז יולי 18 שההחלטה עברה, הצוות הממשלתי הזה גם ישב וגם כבר גיבש אסטרטגיה שבגדול מאוד דומה להמלצות שנתנו להם. כמובן שאנחנו יותר אמביציוזים מהממשלה בכיף הכסף ובמה שצריך לעשות, אבל הקווים הכלליים מאוד דומים.
אני חושב שאחת הבעיות שיש, ואני אומר את זה בכל מקום, זה שיש איזושהי התאהבות במדינת ישראל בסקסיות של החדשנות, של הסטארט-אפים, של איזה יופי אנחנו נמציא פתרונות לעולם המתפתח. אני מודה שאני טיפה אלרגי לזה, כי זה מין איזושהי כותרת סקסית שאין בתוכן, כי אני כמעט ולא מכיר דוגמאות לפיתוחים טכנולוגיים שקמו מאפס כדי לפתור בעיות בעולם המתפתח, שאשכרה הצליחו בערוץ הרגיל של סטארט-אפ שמגייס כסף ומיישם אותם, ומוצא משקיעים ואז מייצר מוצר ומוכר אותו, ואנחנו חושבים שהרעיון, אפרופו בשיח הזה, החוצה מגזרים, זה בין היתר הזדמנות לחבר בין פתרונות חדשניים או טכנולוגיים. דרך אגב, אני תמיד אומר שגם אם אין מים בבית של מישהו ומחברים לו מים, זה מאוד חדשני, לא צריך להמציא את המים, לבין גורמים בחברה האזרחית שיכולים לתת מעטפת שתאפשר להכניס את הפתרונות החדשניים האלה, או תסייע להכניס את הפתרונות החדשניים האלה לשטח. ואם נמצאת כאן שושן שיודעת לעבוד עם חקלאים בתחום הזרעים והירקות, אז היא יכולה לעזור לטכנולוגיות להשתלב בעשייה או להיכנס או לפתרונות, ואנחנו חושבים שזו צריך להיות בעצם האופן שבו מדברים על זה, ופחות לדבר רק על איך אני ממציא דברים, כי לא תמיד צריך להמציא דברים למדינות האלה. אז זה ככה איזושהי אמירה קטנה על הנושא של הצוות הממשלתי, שאנחנו מקווים שכשתהיה ממשלה יפרסם את הדוח שלו לשימוע ציבורי, להערות ציבוריות, ובתקווה בהמשך גם תעבור החלטת ממשלה. כן. הבא אצלי במסך זה גלעד. שמי גלעד, אז אני אולי עכשיו זה בדיוק הזמן להגיד, אחרי מה שאלון אמר, שאני מאגריפרנד, סטארט-אפ לפיתוח מקצועי של חקלאים במדינות מתפתחות. אנחנו פיתחנו טכנולוגיה שמלמדת את המשתמשים שלנו, החקלאים, איך להיות יותר מקצועיים, כשהכוונה היא ממש מההתחלה, משלב הכנת הקרקע, ועד הסוף, עד הקטיף, כשאנחנו שמים דגש שהכל בצורה מאוד קלה להבנה ופשוטה ליישום. הערך שלנו הוא בכך שאנחנו אוספים את כל המידע הקיים שמתאים לאותו גידול, מנגישים אותו למשתמש וגם מדייקים אותו לפי הצרכים המדויקים שלו, ובנוסף אנחנו גם בונים כלים שאין כיום בעולם, שמותאמים לפי הצרכים של המשתמשים שלנו. ואני גם אגיד שאנחנו עושים את הכל בהתאם לפי המידע שאנחנו מקבלים כל הזמן מהמשתמשים שלנו, ככה שאנחנו כל הזמן במצב של שיפור וייעול, כדי לא להמציא את מה שאנחנו חושבים, אלא לקבל את הפידבקים מהמשתמשים, להבין מה הם יותר צריכים ופחות צריכים, וככה אנחנו מדייקים את את השירות שאנחנו נותנים ואת הערך שלנו. עכשיו אני אגיד שמבחינת מה שאנחנו מחפשים, אנחנו כרגע ממש לפני השקה בקניה, במערב קניה, ואנחנו כרגע עובדים על דגש של עגבניות, גידול עגבניות. התחלנו כבר לפרסם את עצמנו בעיקר ברשתות חברתיות, בפייסבוק, וכבר יש יחסית כמות מאוד יפה, כמה עשרות כבר של לקוחות שמעוניינים בשירות שלנו ומחכים למוצר שלנו, וזה בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו, ואנחנו מחפשים דבר ראשון, להרחיב את המעגל שלנו, של האנשים שאנחנו מגיעים אליהם, בעזרת NGOs וארגונים מקומיים, כאשר אנחנו באמת נעזור למוטבים שלכם, אם זה בגידול עגבניות, זה ממש אימפקט ישיר, זה מבחינת זה. יש פה אגב מישהו שעובד בקניה? יש ארגון שעובד בקניה? כן. יש. אוקיי, אז הנה כבר חיבור. אתם אבל ממוקדים, אז זה מה שרציתי לשאול, ממוקדים בקניה? כן.
כרגע אנחנו מתחילים בקניה, אנחנו מתכננים להתרחב בהמשך למדינות נוספות, כי באמת יש לנו את האפשרות להיות סקלביליטי, אנחנו יכולים לגדול בצורה מאוד מאוד רחבה, גם לגידולים שונים וגם לשרפות ואפילו ניבים מקומיים. כרגע אנחנו עובדים על בסיס של אנגלית, כדי באמת שיהיה לנו תקשורת יותר טובה עם המשתמשים שלנו, ואחרי זה אנחנו גם נוכל לעבור לשרפות המקומיות וגם לניבים המקומיים. בעצם זה המלצות גידול? הדרך שאתם מתקשרים איתם זה בסוף המלצות גידול? זה פרקטיקות חקלאיות שחלק נפוצות וחלק שעברו איזושהי מודולריה להתאמה לצרכים שלהם. כמובן תוך כדי שיח איתם והבנה של מה שהם צריכים ומה שהם מעניין אותם. זה מבחינת זה. וזהו. מעולה. גלעד, רק שאלה קצרה, קטנה, זה על סמארטפונס? כן. יופי, אז אוטומטית, אני חושב, 50% מהנוכחים יכולים כבר לדעת אם זה מתאים לחקלאים שלהם או לא. בואו נעבור לאוריה. כן, אהלן. שלום לכולם, שומעים אותי? כן, שומעים. יופי, אז אני אוריה, הייתי במפגש הקודם שהיה בתל אביב. אני מצוות הפיתוח העסקי של חברה שנקראת Empower Africa, חברה יחסית צעירה. אנחנו חברה פרטית ואנחנו עוסקים בהנגשה של שווקים אפריקאים לשלל של פתרונות טכנולוגיים בינלאומיים למדינות מפותחות. יש לנו שלושה צירים של עבודה שאני אציג. קודם כל זה חשיפה, חשיפה של ההזדמנויות העסקיות שיש בשווקים האפריקאים שאנחנו קשורים אליהם דרך שני דברים, משלחות ואירועים בינלאומיים. דוגמה, עשינו טרייד מישן בסיירה ליאון, לקחנו 9 חברות ובעצם פגשנו אותם ב-140 B2B meetings עם חקלאים מקומיים, עם הממשלה, עם הקשרים שיש לנו במדינה שם, כדי לייצר אחר כך הזדמנויות עסקיות עבור החברות האלה. ואירועים בינלאומיים, עשינו בהרווארד ביזנס סקול ועשינו בארט קלאב בלונדון והיינו בוורלד אקונומיק פורום ובכל אחד מה... במקומות המרכזיים האלה שבהם יש כנסים בינלאומיים, אנחנו עושים אירוע צד ובעצם חושפים את ההזדמנויות העסקיות שאנחנו מביאים איתנו דרך הקשרים שלנו באפריקה. הדבר השני שאנחנו עושים מלבד חשיפה זה בעצם הביזנס נטוורק שלנו, בנינו פלטפורמה עסקית ברשת שהיא סוג של שילוב בין לינקדין לבלומברג, היא עכשיו נמצאת בשלב התחלתי, בשלב בטא, אנחנו עושים אונבורדינג למעגל הקרוב לנו, אבל לאט לאט מתרחבים ובעצם המטרה שם זה לעשות סנטרליזינג, למרכז את כל בעלי העניין, את כל הרלוונט סטייקולדרס שרוצים לעשות עסקים באפריקה ולחבר ביניהם. זה יכול לבוא לידי ביטוי בין ממשלה שרוצה להכיר חברה פרטית ושיהיה לה מחקר של פיזיביליות. זה יכול להיות גם להפגיש חקלאי מקומי בבוצואנה, שיש לו מלא תבואה שהולכת לפח, והוא לא יודע שבמרחק כמה שעות נסיעה ממנו יש מישהי אחרת שיושבים לה שלושה טנדרים בחצר שאין לה מה לעשות איתם, בעצם לחבר ביניהם. אני תכף ארשום את הכל, שיהיה לכם. ודבר שלישי שאנחנו עושים זה את הפרויקט פסיליטיישן בעצמו. בסוף אנחנו, הרבה מהחברות שיצא לנו להיות איתם בקשר, הן לא רוצות להיות בקשר ישיר מול הממשלות, ואנחנו מנסים להשתמש במאמצי ביזדב שלנו וליצור את הקשר הזה עבור החברות, בפרויקט פסיליטיישן, שכולל גם לפעמים השקעה מצידנו. בדברים שמעניינים אותנו לקחת בהם חלק. בסוף מה שאנחנו מנסים ומה שאנחנו חפשים כרגע זה, כמו שאתם תארים לעצמכם, הקורונה עצר לנו את כל הפרויקטים, וברגע שהשמיים ייפתחו נוכל לחזור בפול פאוור, אנחנו מחפשים לשתף פעולה עם כל מי שרלוונטי. בגלל הטבע של העבודה המנגישה שלנו, אנחנו מחפשים קשר לעמותות ומחפשים באותו אופן קשר לחברות פרטיות, ומחפשים קשר לגופי מימון ולכל בן אדם שבעצם רלוונטי, שאנחנו נוכל לעזור לעשות את החיבורים האלה. כשאני פה בעצם מייצג את האינטרס של הפרויקטים החקלאיים באפריקה, הדבר המרכזי שאנחנו עובדים עליו כרגע זה למשל תוכנית Food Security עבור ממשלת סיירה ליאון. יש לנו שם קשר מאוד חזק ישירות לדרגים הגבוהים ביותר בממשלה, והם בעצם משתמשים בנו עכשיו ובאגרונום המומחה שלנו בבניית תוכנית Food Security איך מייצרים בעצם ביטחון תזונתי למדינה
אין לה מושג עדיין מה היא הולכת לעשות עם, עם הקורונה ועם עם הבעיות הכלכליות העמוקות שהם הגיעו אליהן. אנחנו יכולים לסייע לחברות ולכל גוף שירצה לעבוד איתנו, להיכנס לשווקים חדשים, לקבל גישה למקורות מימון ולהרחיב את הפעילות שלכם. זהו, תודה. אוקיי. שתי שאלות, אתם ארגון למטרות רווח? כן. כן. והשאלה השנייה, האם הפלטפורמה שבניתם היא חינמית, היא דורשת תשלום לממברס שלה? היא paid membership, אבל בגלל שהיא בשלב בטא כרגע, אז זה, זאת אומרת, עוד לא התחלנו לגבות תשלום מלא, ואנחנו כרגע רק עם המעגל של האנשים הקרובים אלינו ביותר, מקבלים את הפידבק שלהם, ולאט לאט מתרחבים. היא פונה אבל לקהל המקומי באפריקה, או שהיא פונה דווקא לזרים באפריקה? מי קהל היעד העיקרי שלה? אנחנו בשלב התחלתי, אז אין קהל יעד עיקרי, הרצון שלנו זה להגיע לכולם, לכל מי שרלוונטי, לא רק באפריקה, גם בכל העולם. אנשים שרוצים להגיע ולהיכנס לשווקים אפריקאים, בין אם זה העסקים המקומיים, חקלאי מקומי, בין אם זה SMBs מקומי, ובין אם זה מולטינשנל, גם באפריקה וגם בעולם, שפשוט מחפשים את המידע שלא מונגש להם כרגע. הבאה אצלי על המסך ורד. עוד שגם ככה קומה מדברת. שמי ורד מבצרי. אני עובדת בסטארט-אפ נשן סנטרל כבר כמעט 3 שנים. לפני זה הייתי בדי, ועבדתי בשגרירות מטעם משרד הכלכלה והנספחות הכלכלית, וחזרנו לפני 3 שנים משליחות, ואני ב-SNC בעצם מאז פתחתי את הטריטוריה של הודו, של העבודה של SNC עם הודו, והיום אני מתחילה גם את העבודה עם אפריקה מטעם SNC. SNC זה ארגון ללא מטרות רווח, שמטרתו לקדם את האקוסיסטם הישראלי בתחום הטק, לעזור גם בישראל וגם מחוץ לישראל, בעצם לחפש בכל העולם צרכים ולנסות להפגיש את זה עם פתרונות שקיימים בישראל, ובמקביל גם לפתח את האקוסיסטם המקומי במקומות שצריך את העזרה והדחיפה שלנו. אנחנו מאוד עסוקים בעולמות האימפקט, אימפקט שהוא לא לשם אימפקט, שילוב של ביזנס ואימפקט. אני מאוד מתחברת למה שפרי הציג בתחילת הדברים. אני ככה רשמתי כל מילה והגעתי לעשרת הדיברות, אז כאילו הגעתי ל10 נקודות משמעויות שאמרת, ואני בהחלט מתחברת לזה ומתחבר לפילוסופיה של SNC. מה שבעצם אני מבקשת זה באמת תעזרו לי לבנות את הגשר של הסטארט-אפים הישראלים לאפריקה במקום שהוא באמת בר קיימה, ובאמת לעזור לסטארט-אפים לפתח, אם זה לא שוק היעד ראשון, כמו שאלון אמר, שזה בהחלט בעייתי, אז לפחות באדפטציה נכונה שתעזור להם לגדול בשווקי היעד, ולא רק לראות סטארט-אפים שבסוף נמכרים, אלא באמת סטארט-אפים שנשארים ישראלים וגדלים במדינות מתפתחות, ומפתחים ורואים את המדינות המתפתחות כשוק יעד ראשון. אז זה מה שאני מבקשת, ואני מציעה לעזור לכל אחד שרוצה, עם הידע מאוד עמוק שיש לנו על ידי הפיינדר, שזה פלטפורמה שאנחנו בנינו, שבה נמצאים כל הסטארט-אפים ישראלים, מכל הסקטורים, היא חינם, היא אונליין, היא פתוחה. אני יכולה להגיד שהיא מאוד מאוד פופולרית למי שלא מכיר, אז בבקשה להיכנס ולשחק, ואם יש פה חברות ואין פה חברות שלא נמצאות בתוך הפלטפורמה שלנו, אז שווה להירשם, ובטח לראות שאתם מעודכנים, כי היא מאוד פופולרית בארץ ובעולם, היא מנגישה בעצם את האקוסיסטם הישראלי לכל העולם, לפתרונות שקיימים בישראל, ואני מציעה לכל מי שצריך חיבור, כל מי שמחפש סוג פתרון מסוים בטכנולוגיה מסוימת, אנחנו תמיד נשמח לעזור ולהנגיש את זה. יש לנו בערך 12 אנליסטים שעובדים על הפלטפורמה, מצד אחד לשמור אותם מאוד עדכנית, ומצד שני
לאתר את החברות הממש חדשות כדי להישאר מאוד עדכניים במיפוי, ואנחנו שמחים לתת את השירות של לספק שמות לכל פתרון נדרש. יופי, המון תודה ורד. הבא אצלי זה רן דביר. שלום, נעים מאוד, שלום לכולם. אני מחברת וקה טכנולוגיות, חברה פרטית, נתמחה בייעוץ חקלאי ופרויקטים חקלאיים, ובשנים האחרונות במסגרות שונות יצא לי לעשות פרויקטים עם אלפי חקלאים קטנים וקהילות של חקלאים במדינות כמו אנגולה ודרום סודן, קניה ואוגנדה, וזה נהפך אצלי לאיזשהו מין אמביציה, אחרי שכל החיים התעסקתי בפרויקטים מאוד גדולים של מדינות או של קורמים פרטיים, לראות איך הופכים את המקבצים האלה של החקלאים הקטנים, שהרבה פעמים הם חקלאי קיום ואין להם שום יכולת להיות מסחרים, אבל יש להם אדמה ויש להם את הכוח עבודה ואת הרצון, איך אפשר להפוך אותם לקהילות יצרניות ומהמסות להשיג כמות ותוצרת שהיא בסך הכל השלם הוא גדול מהפרויקטים הגדולים בסקטור הפרטי או הממשלתי. משימה לא קלה, אבל אנחנו איתרנו, אחרי שהשתפשפנו, איתרנו שהסוד זה למעשה שצריך, כמו יש מודל הודי שאימצנו, שצריך למעשה לטפל בכל שרשרת הייצור, כולל פתרונות השיווק, וזה לא מספיק שבאים לי פתרון באיזשהו סגמנט אחד, או בשלב אחד של השרשרת. ואם יודעים לארגן את הכל בצורה סדורה ושכולם עובדים בצורה מסודרת, עם פתרונות לוגיסטיים ושיווקיים, אז אפשר לעשות את זה. פיתחנו לצורך העניין גם איזושהי מערכת הדרכה מרחוק שיודעת לטפל ברמה של חקלאי לאלפי חקלאים במיקומים שונים, לתת לו ייעוץ חקלאי ישראלי, ידע ישראלי, אפילו ברמה של סיור וירטואלי בשטח שלו, ופיקוח גם על מה שהחקלאים עושים עם הידע שהם מקבלים, סוג של פיקוח דמוי קונטרקט פארמינג. וכרגע העניין שלנו זה לעשות כמה שיותר פיילוטים במדינות מתפתחות, כמובן אפריקה, הודו, עם מיקוד על הפרויקט ועל הטכנולוגיה, בתקווה שנצליח להפוך את זה למשהו שהוא קודם כל מסחרי בפני עצמו, כי המשימה כשלעצמה של איגוד כל החקלאים בסנכרון שלהם ולהפוך אותם לרווחים, היא כשלעצמה קשה, אבל זה צריך להיות גם רווחי ליזם שעושה את זה, אחרת אין בזה, אין בזה היגיון. ולכן אנחנו מחפשים חיבורים לכמה שיותר חברות שקיימות בשטח ויכולות לעשות איתנו שיתופי פעולה או לחבר אותנו לממשלים, NGO, יזמים באותן מדינות כדי לעשות פיילוטים ומשם לצמוח בצורה סקלבילית, וכמובן עם אותם אנשים, אותם אנשים יוכלו להשתתף וליהנות ולראות גם ברכה מאותו פרויקט שילך ויגדל ויביא פרנסה לכולם. זה בקיצור. יופי. תודה רבה. תודה לרן. שלום, אפשר לי? כן, זה אני. טוב, אני, לצערי הייתה לי איזו תקלה במחשב הנייד, אז אני עכשיו מתחבר דרך הסמארטפון, אז ככה שאני בטח הפסעתי איזה 10 דקות מהשיחה שלכם. לי קוראים שלום, ואני כרגע בשלבים אחרונים של הקמה של פרויקט בתחום החקלאות מים באתיופיה. אני התחלתי לעבוד על הפרויקט הזה לפני כ-4 שנים.
נפגשתי עם מי שצריך באתיופיה. הפרויקט כעיקרון, אני מקים אותו בעיר הוואסה. יש לי שם כבר קרקע שקיבלתי מהממשל המקומי. יש לי חברה בארץ שהקמתי, חברה באתיופיה שהקמתי, חשבון בנק מן הסתם באתיופיה, ויזה של משקיע. אני לא יודע, אני פשוט אולי אני פספסתי, רק אני אשאל איזו שאלה באופן כללי, אם יש מהפורום הנכבד הזה אנשים שמתעסקים בחקלאות מים באיזושהי מדינה באפריקה? אם יש מישהו כזה, אין לך פה את המיעד, אני לא יודע אם עוד איתנו. שמה? נכון? אנשי המיעד? היה לך פה את חברת המיעד, אני לא רואה אותו כרגע, אז תרשום לך, ואחר כך תוכל ליצור איתו קשר. גם אנחנו עובדים. גם אנחנו עובדים בקישור בין מים לחקלאות באפריקה. ואתיופיה זה המדינה הראשונה שאנחנו עושים בפיילוט, אז אני קומט, אמי. במה אתם מתעסקים? אנחנו בעצם פיתחנו משאבת מים שהקהל יעד שלה זה small hold the farmers, חקלאים מזריים. אנחנו עכשיו בשלב אחרון של פיתוח ופיילוטינג, בתקווה שלפתח את זה לחברה עסקית לכל דבר, שתשווק מערכות שיבר הרבה הרבה יותר טובות ממה שיש עכשיו בשוק, בחצי מהמחיר, לחקלאים שעובדים על חלקות אדמה קטנות. הפיילוט הראשון אמור להיות באתיופיה, אחרי זה אנחנו מסתכלים על קניה ואוגנדה, אז זה אנחנו... אוקיי, מה? עכשיו אנחנו עובדים תחת קומט... אני מכיר רגע, רק ניתן לשלומו. כן. כן, אז מה שאני... בואו ניתן רק לשלום, סליחה. כן. נסיים, אני רק שוב מבקש חברים, אם אפשר ממש במשפט מה אתם עושים, מה אתם מבקשים מהפורום ומה אתם מציעים לפורום, כדי שכולם יספיקו ממש ברמת השתי דקות, ומי שנשמע לו משהו מעניין, מיד שיתחבר עם הדובר דרך הצ'אט, צ'אט פרטי, וכו'. פשוט אחרת לא נוסע. טוב, אז אני אומר בקצרה, בשלב הראשון אני מקים חווה לייצור של 500 טון דגי טילפיה עבור השוק המקומי. בשלב שני אני מייצר דגים מסוג בס ומסוג פייק פרד שאני רוצה לייצר אותו לחו"ל על מנת להכניס מטבע זר למדינה. הסיבה היא שאני מייצא סוג אחר של דגים, זה בגלל הכדאיות הכלכלית, כי הדגים האחרים הם דגי פרימיום. סליחה שאני רגע השוטר הרע, אבל אם אפשר רק ממש בשתי מילים, פחות, אני מניח שפחות מעסיק את הפורום הסיבות, לכולם ברור. השאלה, כן. מה אתה יכול להציע לפורום ומה אתה מבקש, ואז נוכל לעבור הלאה, וכל מי שמוצא עניין בדברים שלך, פשוט צריך ליצור איתך אחר כך קשר ישיר. אוקיי, מה שאני מחפש זה את העזרה של הפורום, לגייס משקיעים, שותפות עסקית, להקים את החוות האלו. הכל כעיקרון מוכן, בשפה של הפשוטה, המפתחות הן בתוך הסוויץ', יש את הציוד, יש את התכנון, יש את האישורים הנדרשים מהממשל האתיופי, יש את התמיכה הגדולה של הממשל הפדרלי והממשל המקומי באתיופיה, אני צריך, אם מישהו מהפורום הנכבד הזה יכול לתת את העזרה, את ההכוונה, למי אני יכול לפנות מהבחינה של המימון, כי כל העניין עם הממשלה, גם הפדרלי וגם המקומי, אני כבר עשיתי, הכל כבר מוכן לביצוע, אני צריך את העזרה במימון הראשוני. ואם יש... ברור. שלום, המון תודה. הבא אצלי זה אלישה, או שאלישה כבר דיבר? זאת אותו אלישה מקודם, נכון? אז הסתלף לי במסך. נוגה. אז אמרת כבר בשתי מילים לגבי המחירות. רק להגיד לנוכחים אם יש משהו שאת מבקשת מכולם, או להציע לכולם, ונעבור. אנחנו בשלב שאנחנו מחפשים מימון לחלק האחרון של ה-development, ל-mass market development, יש פרוטוטייפס, הם כבר עובדים, אנחנו יודעים שהתוצאות טובות,
אנחנו יכולים להראות אותם, הם כבר עובדים לאורך 18 חודשים בלי הפסקה. אנחנו באמת מחפשים עכשיו משקיעים, גם עסקיים, לא חובה גרנטס, אבל לא נגיד לא לגרנטס, לסיים את התהליך פיתוח של המשאבה. שהתוכנית העסקית היא שעד 2023, המוצר יהיה בשוק ויהפך לרווחי. אז יש תוכנית עסקית לחמש שנים הקרובות. יש כוונה, בינתיים אנחנו עובדים תחת עמותה בשם קומט ME, שתחתיה פיתחנו את המוצר, אבל הרעיון הוא שהוא יעשה ספין-אוף כחברה עצמאית, שתקבל את ה-IP על המוצר הזה, ואנחנו מחפשים משקיעים, פרטנרים, לעשות את הפיילוטינג ואת הפיינל פייס דיבלפמנט ואת ה-go-to-market. נוגר, שאלה מהירה, המוצר קיים ברמה שאפשר לתת אותו כפיילוט לארגוני סיוע שנמצאים פה לנסות בשטח? יש, כן, כן. מה שאין זה את הפיינל דיבלפמנט להוריד את המחיר למחיר, לטארגט פרייס שאנחנו רוצים. אז יש כאלה שפרוטים, אפשר לייצר. ברור, אז זה כבר מתחבר למה שאני אמרתי קודם, יש פה ארגוני סיוע שהיו רוצים לנסות את המוצר, ואם אתכם זה מעניין נוגע, לנסות אותו בשטח, זו הזדמנות נהדרת, ומי יודע, אולי תקבלו הזמנה במקום לחפש משקיע, זה גם סוג של מימון. נוגע זה דורש חשמל או וואטר? עובד סולארי. זה הרבה מהאזורים שאנחנו עובדים איתם, זה אוף גריד, it's infield mandible, one moving part, כאילו מאוד מאוד בנוי על בסיס חקלאים קטנים ש unreliable electricity, שאי אפשר ללכת לעיר הקרובה לקנות חלקים, ש minimum downtime, כאילו כל הדברים האלה שחשובים כשאתה עובד באזורים יותר מרוחקים. יפה, 100%. נוגה, תודה רבה. אפשר להיכנס לשידור? כן, אני בדיוק מנסה להבין איך קוראים לך. אני רואה רק אימייל. שמי יצחק זינגר. כן. ממושב שדה יצחק. אני רשמתי פטנט של שיטת השקיה חדשה באמצעות מי נגר לקרקעות קשות חידור, בעלות גרגר דק, לגידול עצי פרי באזורים שכונים. קיבלתי מענק תנופה מרשות החדשנות, עשיתי פיילוטים לבדיקת המערכת, יש לי עבודות של דוקטורנטים, דוקטורים, בשלוש מקומות בדרום. יש לי קושי, עשיתי את זה כמובן בעווי טיפוס, והעווי טיפוס האלה עבדו יפה מאוד. היתרון הוא שהמערכת אינה מצריכה צנרת, אינה מצריכה אנרגיה, כלשהי, לא חשמל, לא כלום, והיא מבוססת על פילטר מיוחד במינו, שיודע לקלוט את מי הנגר, לסנן באופן מוחלט, להחדיר אותו לעומק הקרקע, לעומק מטר, ולבצע ניקוי עצמי. זה הרעיון של העסק, ואני גם בניתי מערכת השקיה הזאת, זאת אומרת, מבנה שבו אפשר לתפוס את מי הנגר ולהחדיר אותה. הקושי שלי היום זה באמת להשיג משקיע, להגיע למוצר. והסכום הוא באמת לא כל כך גדול להגיע לכך, ואז אפשר לצאת עם פיילוט גדול מאוד. השאלה היא, אני ניסיתי עם חברות ההשקיה, אני בעצמי הייתי עובד בנטפים, הייתי גם יועץ לנטפים באתר החממות, ויש לי המלצות שונות גם מנטפים וכל מיני גורמים אחרים. השאלה היא אם יש מישהו שיכול לעזור להיכנס לעניין הזה כשותף משקיע כדי לקדם את הנושא הזה. רגע, אני אתייחס, כי אני רואה שזה חוזר על עצמו, ואם יש מישהו אחר בפורום שהיה רוצה להגיד על זה משהו, אז אולי זאת הזדמנות טובה, אבל באמת ממש בקצרה, כדי שכולם יוכלו להציג את עצמם. הרבה מאוד סטארט-אפיסטים וחבר'ה עם רעיונות באמת מעולים, מחפשים כסף, בסופו של דבר מחפשים מימון.
אני חושב, וזה נכון לכל מי שירצה בעתיד פה בתוך הפורום, בהמשך בפורום מדבר גם על, על כסף שהוא מחפש, אחת הדרכים הטובות ביותר והקצרות ביותר, זה להתחבר שוב עם ארגון סיוע שנמצא כאן, להשקיע קצת מהכסף הפרטי שלך, לייצר איזשהו מוקאפ, איזשהו מוצר ראשוני, שאתה יכול למסור להם, חשבונך לצורך העניין בתור התחלה, ושהם ינסו אותו בשטח, אתה תלמד הרבה מאוד דברים, אני לא מכיר את אף אחד מהמוצרים שהוצאו כאן, אבל אני יודע בוודאות, אחרי הרבה מאוד שנים של לנסות להכניס רעיונות חדשנים, שהפער בין מה שאתה חושב בתל אביב, לבין מה שקורה בשטח, בשדה בסנגל או בניג'ר, כל מדינה גם שונה במהותה, הוא כל כך גדול, שהדרך היחידה לצלוח את מה שאתה מבקש, ובסוף לקבל מימון לרעיון המדהים, היא ללכת דרך השטח. בסופו של דבר, זה אולי נראית כמו הדרך הארוכה, אבל זו הדרך הקצרה. זו הדרך היחידה כמעט שאני מכיר להשיג מימון לפרויקטים מהסוג הזה. אז אני שוב מחדד, אם יש פה NGO, ארגון סיוע, שמעניין אותו משאבות, שמעניין אותו כל אחד מהפתרונות שהוצאו קודם, פשוט תנסו לייצר קשר ישירות אחד מול השני. זה המפתח למימון. אם תלכו ותחפשו עכשיו השקעות בקרנות כאלה ואחרות, בטווח של 5 שנים, אולי 5 שנים אתה תצליח למצוא איזשהו פתרון ברוב הסיכויים שלו. רציתי אולי להוסיף 2 מילים. יש לי ניסיון בארצות שונות, הייתי מנהל פרויקטים חקלאיים בתחום פריחי קטיף, ירקות ומטעים, גם באריתריאה למשל, בטורקיה ובדרום פורטוגל, כך שיש לי ניסיון גדול מאוד, הייתי גם חקלאי, וזה דבר אחד, כך שזה לא צץ לי פתאום איזשהו רעיון לבצע, הכל התחיל באפריקה. ברור, אני רק מחדד מה שאמרתי. אוקיי, בסדר גמור. לא חס וחלילה להוריד, יש המון רעיונות, אני בא מעולם של רעיונות ופטנטים, מי שקצת מכיר אותי יודע, אני רק אומר, כיזם, אני מנסה לצייר לכם את הדרך, ואני חושב שדווקא הפורום הזה, זה הזדמנות כדי להבקיע אותה, אבל לא דרך קרנות, שם לדעתי קשה מאוד להשיג מימון. דווקא דרך השטח, להתחיל בארגון סיוע שנמצא שם, להשקיע מה שנדרש כדי לשים מערכת בשטח, ללמוד מזה המון קודם כל, ואולי זה גם יתפוס. לא משנה כרגע בכלל אם הרעיון הוא טוב או לא, זה מצייר דרך. טוב, תודה רבה. אנחנו עוברים הלאה, אני רואה את עמית פישר. כן, אהלן, שלום לכולם. הצהריים טובים. אני מייצג חברה מהמגזר הפרטי, בעצם שתי חברות אחיות עם אותה בעלות, אחת בלום אגרו, חברה שמתמחה בפתרונות טיפול במים, בעיקר המגזר החקלאי, מיקוד בעולם הבננות, אם זה פתרונות לבתי אריזה ולחוזר למי שמכיר, וגם פתרונות נוספים. וחברה שנייה, שוב, אמרתי, חברות החיות עם אותה בעלות, בלום אקווה, לבחור ששאל פה קודם, כששכחתי את שמו, חברה שמתמחה בתחום האקווה קולצ'ר, עם מיקוד בעולמות של רס, מי שמכיר, מערכות גידול דגים סגורות, גם מוכרים ציוד וייעוץ לעולם המתגה והחקלאות הימית. מבחינת מה שאנחנו יכולים לתת, אז אני חושב ששני הנושאים שציינתי הם סביב הפוד סקיורטי, שבמציאות של היום ביותר ויותר מדינות נהיה אישו די מרכזי. אנחנו יודעים לתת לזה מענה מכמה תחומים, אם זה עם טכנולוגיות שיש לנו שאנחנו מביאים, אם זה ייעוץ, ואם זה היכרות עם שווקים, דווקא לא אפריקה, וזה מתחבר באמת למה שהייתי... נעלם לנו. בחשיפה יותר גדולה לאפריקה, זה לא טריטוריה שאנחנו פעילים בה, אז באמת גם חשיפה וגם קישורים לאפריקה. זהו. אולה, אוקיי. אפשר להסתכל?
עמית, תודה רבה. הבא אצלי במסך זה אלון, גלבוע. כן, שלום לכולם, אלן. אלון גלבוע מארגון Joint JDC International, ארגון המוניטרי היהודי המוביל בעולם, אנחנו פועלים ב-70 מדינות, והפרויקט ספציפי שאני מרכז זה פרויקט טוב, תיקון עולם ונצ'רס, פרויקט באתיופיה, נכון לכרגע אנחנו פועלים באתיופיה כבר מעל שנתיים, עובדים בקרב חקלאים קטנים באזור בוטג'ירה, מי שמכיר מביניכם. ואנחנו בעצם מייצגים פה, אני חושב שאנחנו חיבור מאוד מעניין בין המגזר הציבורי והמגזר הפרטי, מאפשרים לחקלאים קטנים גם לקבל הלוואה מבנק מקומי באתיופיה על בסיס, בעצם ריבית השוק, ואנחנו בעצם ערבים לבנק הזה, בעבודה עם קואופרטיבס ויוניונס, וגם מתן גישה לתשומות חקלאיות, טכנולוגיות ישראליות בתחום הזה. אנחנו שותפים של משרד הכלכלה הישראלי, יש לנו שותפים אגרונומיים, דוקטור שושן הרן שנמצאת איתנו פה, גם כן שותפה שלנו לתוכנית, ויש לנו שותפים מקומיים שעושים את האימפלמנטציה בשטח, בעברות הידע לחקלאים מטכנוסרב, וגם נוגה שדיברה קודם, אז אנחנו מסתכלים בהחלט על, על פיילוט של מערכות שאיבה סולריות וגם קומית שהיו בסיור כחלק מה-Innovation Journey שלנו, שהבאנו חמש חברות ישראליות לאתיופיה לחשיפה לתוכנית וניסיון בעצם לכניסה לשוק הזה. אז התוכנית שלנו היא בהחלט פתוחה לטכנולוגיות ישראליות בתחום של השקיה, בתחומים שונים שנוגעים לחקלאים קטנים, ואנחנו יכולים להיות כעזר וכמנוף ליזמים, לחברות ישראליות קטנות, בינוניות, גדולות, אנחנו עובדים עם כולם. אלון, אני חושב שזה אולי את הראשון מזה הרבה סטארט-אפים ויזמים שדיברו קודם, שהוא באמת מייצג את עולם ה-NGO, או את עולם ארגוני הסיוע. אם אתה יכול רגע רק לשים את הפרטים שלך אולי בצ'אט. כן, ודאי. אני כמובן לשתף עם כולם, כי אני חושב שהרבה מהדוברים הקודמים ימצאו עניין ולהתחבר איתם. בהחלט, אני כבר עושה את זה. גדליהו. שומע אותנו? מריה, אם אפשר שם לפתוח לגדליהו, אני לא יודע אם הוא... אם הוא שומע אותנו או לא, או, הנה, כן. גדליהו? רגע, אתה לא שומע אותי כנראה. יופי, עכשיו אנחנו שומעים אותך. שומע? כן, שומעים. לא? אנחנו שומעים אותך. אני הקמתי חברה שעוסקת בפיתוחים של ציוד חקלאי, ובשנים האחרונות אני עוסק הרבה בפיתוח של ציוד לחקלאים קטנים, מטרקטור חשמלי קטן שיכול לעשות כל עבודה, בציוד שדורש פחות אנרגיה ממה שצריך, במיוחד לעבודות במינימום עיבוד, או כמעט ללא עיבוד, לפתיחת חריץ למזרעה על שטח מכוסה בשאריות הצמחייה הקודמת. אני עוסק בדברים נוספים שיכולים לעזור לדברים האלה. יותר מזה, אני מוכן לקבל בעיות שעשויות, שצריכות פתרון טכנולוגי, כמי שעוסק בפיתוח מכונות חקלאיות כבר כ-70 שנה, אני מוכן לענות על לפתור בעיות שאחרים נתקלים בהן. כרגע אין לי מימון, למרות שאנחנו בנינו, מה שעוד עשינו, אחת הבעיות זה הדברת מזיקים. והדברת מזיקים, המרססים הגדולים שישנם בעולם לא מתאימים. יש לנו מרסס שעובד על חשמל, כמו מרסס גב, מוטורי, אבל שעובד על חשמל, וכמובן שהוא מתאים
כאלה שיש להם מערכות סולריות לקליטת חשמל. גם הטרקטור החשמלי כמובן מתאים לזה. ואני חושב שאנחנו יכולים לפתור בעיות כאלה שהן חשובות מאוד, בעיקר בנושא של הדברה, שאנחנו הגענו למצב ששיטת ההדברה שלנו במרסס צורכת במקרים הקיימים פחות מ-50% בחומר ההדברה, וזה דבר חשוב מאוד, ובכל זאת מדבירה יותר יעיל, מפני שהיא מכסה גם את הצד התחתון של העלים, דבר שמרססים קיימים לא מצליחים לעשות. יפה. אז שורה תחתונה, אתה גם כאן כדי לחפש מימון ולחפש שיתוף פעולה בשטח. שיתוף פעולה בשטח בעיקר, במידה ומישהו צריך משהו, אנחנו נוכל למצוא את הדרך המשותפת לממן את זה ולתת דוגמאות, והנכד שלי שעובד איתי, הוא בונה את הדברים, יוכל גם לבוא לשטח ולהדריך. יש לכם מוצרים כבר שאפשר להתנסות בהם, שהם בעצם ברמה של מוצר מדף, או ברמה סליחה? של פיילוט, פרוטוטייפ, כאילו או זה רק תרמד סולושן? כרגע יש לנו מרסס חשמלי, יש לנו גם מרססים גדולים, אבל שהם לא מתאימים לחקלאים הקטנים, אבל המרסס החשמלי, שהוא כמו מרסס גב, אבל הוא לא צריך דלק, אלא הוא צריך חשמל, יש לו עוד יתרונות כמובן יחד עם זה, ובעיקר שהוא מצליח לחסות את העלים משני הצדדים ולהדביר יותר טוב ויותר יעיל. יש לי רגע שאלה לפני שממשיכים הלאה עם חברות, יש כאן עוד ארגוני סיוע שלא דיברו? סליחה? אם יש כאן עוד ארגוני סיוע, שאלה לכולם, האם יש פה ארגון סיוע שעדיין לא הציג את עצמו? שושן אני רואה. היי, מה נשמע? יש כאן עוד ארגוני סיוע שלא דיברו, אני רגע רוצה אולי לתת במה לכמה ארגונים. אין? שושן, את מוכנה? היית רוצה לדבר רגע? כן, אבל לא. אז אני שושן הרן, מייסדת אלט, שזה NGO, שמחברת בין זרעים שפותחו על ידי חברות זרעים בינלאומיות לצרכים של חקלאים מקומיים באפריקה. זה בהחלט שיתוף פעולה עסקי חברתי, כי השותפים של פייר פלנט זה חברות הזרעים הגדולות בעולם. אנחנו גם שותפים של הג'וינט בפרויקט שאלון תיאר לפני כמה דקות. ובעצם הפעילות המרכזית שלנו זה ההתאמה בין הצרכים של החקלאים הקטנים לזרעים, איתור הזרעים שמתאימים להם, פיתוח שיטות גידול שהם יכולים ליישם והדרכה חקלאית. זהו, אנחנו עובדים באתיופיה ובטנזניה, ובעצם חלק מהמוטיבציה להיות פה זה, א', אני מניחה שיש עוד ארצות שצריכים את הפעילות שלנו, שהחקלאים בהם צריכים את הפעילות שלנו, והדבר השני זה להרחיב את שיתופי הפעולה, כרגע הם מעבר לשיתוף פעולה עם הג'וינט, מבחינת הסקטור הפרטי, אנחנו עובדים עם חברות הזרעים, אבל חברות שמתממשקות לגידולים של ירקות, כמו צ'נים, כימיקלים, דברים מהסוג הזה, או טכנולוגיות חקלאיות משלימות, זה רלוונטי, לחפש שותפים. ומה שאנחנו יכולים להציע זה קשר לחקלאים קטנים וידע חקלאי שמותאם לצרכים שלהם. אחלה, יופי. המון תודה, שושן. הבא בתור הוא טוביאס. כן, שלום, תודה רבה. שלום וברכה וצהריים טובים. אתם רואים ושומעים? שומעים, שומעים אותך. יופי. אז שמי טובי מנדלוביץ',
מחברת Ocean Business, חברה פרטית. יש לי עסק שמספק שירותי ייעוץ לאנשי עסקים, חברות, יזמים וחקלאים באמריקה לטינית. אני גם אגרונום, יוצא מהפקולטה פה. המיקוד שלנו זה במרכז אמריקה, קולומביה ופרו. בדרך כלל הלקוחות שם מחפשים טכנולוגיות, מוצרים וידע מישראל, פתרונות מישראל. אני מציע לקהל ישראלי כניסה יעילה לאמריקה לטינית, חיבור לשותפים מקומיים בתמיכה בכל צורה ובכל דרך. מה אני מחפש? אני מחפש שיתופי פעולה עם כל מיני... כן. שיתופי פעולה עם ארגונים ישראלים. לא, אין בטוח. שמעתם תקוע? שומעים בסלם. אוקיי. אז מה שאני מחפש זה אחד, שיתופי פעולה עם כל מיני גופים וחברות ישראליות. מחפש גם מציע הכוונה לחברות ארגונים ישראל שמעוניינים להרחיב את הפעילות שלהם ליבשת אמריקה. ושלישי, אני מחפש גם משקיעים, גופים משקיעים שמעוניינים להיכנס ביחד עם משקיעים מקומיים לפרויקטים בתחומי החקלאות ובתחומים נוספים שאנו עוסקים בהם. אנו עוסקים לא רק בחקלאות, גם בתחום המים, בתחום התשתיות, בתחום האנרגיה האלטרנטיבית. ונכנסנו עכשיו גם בתחום הערים החכמות. הערך שלנו זה בעיקר הבנה, ידע וניסיון רב בעבודה בשטח שם, באמריקה לטינית, הקשרים כמובן, מדברים את השפה ואנחנו שוחים שם בתרבות המקומית, ויש לי באופן אישי ידע מול גופים מולטילטרליים, הייתי יועץ, שגרתי ביבשת, הייתי יועץ בפרויקטים של ה-IDB, מי שמכיר, אז אשמח שמי שמעוניין ייצור איתי קשר, והשארתי את הפרטים שלי בצ'אט, Ocean Business, Tobias Mendelovich. רק דבר אחרון, אני נכנסתי קודם מהטלפון, אחרי זה מהמחשב, ואני לא רואה במחשב את הצ'אטס הקודמים. האם אתם תוכלו להעתיק את זה ולהעביר לנו, או יש דרך? כי אני פשוט לא רואה את הקשרים של אנשים שהיו לפניי בצ'אט. אז אם תשלחו סיכום לאחרי ההקלטה למייל, זה יהיה מעולה. תודה רבה על הזמן שלכם. טוביאס, תודה רבה. יונתן ספנסר? איתנו? כן, תרה בירד החקלאות היא חברת ייעוץ בתחום החקלאות. ואנחנו מתעסקים לא רק בייעוץ בגידול, גידולים שונים, אלא גם בתכנון יותר קונספטואלי של מבנה חקלאי, ובהקשר הזה אני רוצה להתחבר לרעיונות של sustainability, של מערכות חקלאיות, ובהקשר של חקלאים קטנים. כי אני חושב שהנושא המבני ואיך הם מאורגנים הוא חלק מהותי בעובדה שזה יישאר בר קיימה. יש לנו רעיונות בעניינים האלה בתכנונים שאנחנו עושים, כמו בנייה של מרכזים שמשרתים את החקלאים ומרכזים שהם בעצמם מרכזי רווח. זאת אומרת, הם קונים מהחקלאים והם מוכרים. הם גם מספקים תשומות לחקלאים, הם גם משבחים את משביחים, את התוצרת החקלאית, עושים עיבודים ומוכרים את זה הלאה. ובדרך הזאת יש איזה מין שיתוף פעולה בין חקלאים קטנים לבין מערכות עסקיות יותר גדולות. אז זה חלק מהעבודה שלנו וחלק אחר מהעבודה שלנו, מכיוון שלנו חברה עסקית, זה עבודה מול גורמים שהם יותר עסקיים, כמו חוות ופרויקטים שהם על שטחים יותר גדולים, והם יצרנים של מזון בקנה מידה יותר גדול.
מזון וסיבים, אנחנו מתעסקים גם גדולי תעשייה. אני מחפש שיתופי פעולה, אני מחפש אנשים, אני מניח שאני אשתמש ברשימת צ'אט הזאת וניצור קשרים באופן יותר פרטני ונראה מה שאפשר לפתח עם עם הקהל ועם האנשים שמשתתפים. עד כאן. יופי. יונתן, תודה רבה. הבא הוא יונתן ססחרי. ויסחרי. יסחרי, צדקת. שלום לכולם. מאוד שמח על המפגש הזה. בקצרה, אני יזם מתחיל ויועץ, בוגר התוכנית של Global Impact של סיד והמרכז הבינתחומי. יש לי ניסיון רלוונטי בתחום מביקור קצר של 4 שנים בדרום מזרח אסיה וקמבודיה בפרט. עם חזרתנו ארצה, עברתי לפרויקט של הג'וינט שייעץ לחברה הערבית בארץ. במקביל עסקתי גם לאחרונה בגיוס משאבים לעמותה פילנטרופית בארץ. היום אני משיק שירות חדש בתור סוכן לקרן פיננסית שמעניקה הלוואות מימון למיזמים ברי קיימה בארץ ובעולם. אני אשמח לכל קשר שיווצר אחרי המפגש הזה, או האם יש שאלות כרגע. עוד דבר קטן, חבל שסיוון עזבה אותנו, אני שמח שהנגב הוא חלק מהמפה של הגלובל אימפקט בתור יליד ערד. אני יכול ככה להגיד לקליינטים מעבר לים שגם אני בספקטרום. תודה רבה. אז רגע, אם הבנתי נכון, אתה מייצג קרן שנותנת הלוואות ליזמים, לחברות, לסטארט-אפים? למיזמים, כן. בסדר, אני חושב שאין לך פה קהל גדול, רק 90% מהמשתתפים. אבל אני אשמח אולי פשוט תפרסם בצ'אט, תכתוב לנו רגע את הפרטי, וככה כולם יוכלו לצאת. כתבתי, רק שאני רואה שבצ'אט הכל עלה, אכפת לי לכתוב שוב. בזמן עולה, אז אם אתה יכול, כן. אני אכתוב שוב, בשמחה. בסדר. אמיר גלבוע? אמיר איתנו? לא, אז בואו נעבור הלאה. שמעון הורוביץ, יש לנו? כן, שומעים אותי? שלום רב. לי קוראים שמעון הורוביץ, אני אגרונום. שעבד באפריקה ובדרום אמריקה וברוסיה ובהודו ובמקסיקו, ואני כרגע פנוי ואני מחפש איפה שיש מה לעשות ושכר. אני גם בגידולי שדה וגם בחממות, בוגר הפקולטה לחקלאות. עד פה. אוקיי, 100%, תודה רבה. נוגה, יש לנו? אני חושבת שנוגה כבר דיברה, לדעתי נינה חסרה לנו. נינה, נכון. נינה? שמי נינה למן, ואני הקמתי חברה שנקראת פארמנטור, שמהותה הוא מאגר של טובי מומחי החקלאות וסביבה שיש היום בארץ, מגיעים מהמגזר הממשלתי, מנהל המחקר, מה שנקרא מכון וולקני, משרד החקלאות, גם מהסקטור הפרטי. והרעיון הוא לייצר מאגר של ידע שמסוגל לתת מענה לכל שרשרת הערך הגידולי, מהזרע ועד השוק, וגם להתייחס אם צריך למספר שרשרות ערך ביחד, זאת אומרת, גם איך לגדל פרות, אבל גם איך לגדל את המספו שהפרות אוכלות. הייחודיות שלנו, א', באמת במגוון של האנשים, זה לא פלטפורמה פתוחה, זה מאגר סגור,
והדבר הנוסף זה שאין לנו מחויבות מסחרית לאף חברה, אנחנו לא מוכרים טכנולוגיות, ולכן האינטרס היחיד הוא האינטרס של מי שמבקש את הייעוץ. אנחנו עושים גם הדרכות, כולל הדרכות בימים אלה שפיתחנו כמה מודלים, וזה הלקוחות שאנחנו מחפשים, הם פחות החקלאי הקטן, כי זה פחות מתאים, אבל יותר מדרג ביניים ומעלה, חברות גדולות, יזמים גדולים, יכולים להיות ארגונים ממשלתיים שיש להם תקציבים בינלאומיים, וזה הרקע קצת על עצמי. לפני שנה עזבתי את סינאטקו במשרד החקלאות, מי שיודע ומכיר את ה... את סינאטקו ואת משאב, אני מניחה שזה רוב הנוכחים כאן, והייתי אחראית בתפקיד האחרון על כל הפעילות החקלאית באפריקה, ומשם הרקע שלי והידע שלי. תודה, ומי שמעוניין, מחר אני מעבירה מפגש ללמידה מרחוק. יופי. שאלה לגבי הפלטפורמה, אני מבינה שהיא סגורה, אז קודם כל, למי היא פתוחה, והאם היא בתשלום? אז כך, הפלטפורמה להירשם כמומחה זה סגור, מעבר לזה אפשר להיכנס לאתר ולראות פרטי מומחים באתר. כרגע אני רשמתי קודם גם את כתובת האתר, אבל זה farmentor.com, בפרטים שרשמתי יש גם את הכתובת האתר שלנו, ניתן לראות פרופילים של כ-80 מומחים, סך הכל במאגר יש כ-130, וניתן לבצע חיפושים לפי מספר חיתוכים, גם תחומי התמרכות וגידול, גם ניסיון בינלאומי, גם ידיעת שפות זרות, זאת אומרת אפשר לבצע חיתוכים. כדי להגיע לפרטים מלאים של המומחה צריך כבר לפנות אלינו. הכניסה לאתר היא חופשית, גם הייעוץ הראשוני הוא חופשי, ברגע שהם מבקשים לקבל שירות, זה כל שירות בתשלום. יפה, מעניין. יש מישהו בפורום שעוד לא הציג את עצמו, שהיה רוצה להציג את עצמו? אין לנו? מריה, מישהו שם עוד כתב לך משהו? לא, נראה שכיסינו את כולם. בסדר גמור. אז אני חושב שאנחנו מגיעים לסיום. אני הייתי רוצה לשאול את כולם, מה דעתכם לגבי המשך מפגשים? אני הייתי מציע אולי אחת לחודשיים, אני לא חושב שיש טעם בדחיפות יותר גבוהה, מצד שני, יותר מאחת לחודשיים, הדברים כבר מתחילים קצת להתפרק. אז האם הייתם, קודם כל, האם הייתם מעוניינים שנעשה איזשהו מפגש קבוע עם המשתתפים האלו, ופוטנציאלית גם עם משתתפים חדשים, אחת לחודשיים, יכול לעניין אותנו? בהחלט, כן, ואני בהחלט. מציע גם לדבר על שיתופי פעולה בהמשך. כן. שנייה. בסדר גמור. אני, עוד דבר שאני רוצה להציע, אם יש לכם רצון ליצור קשר עם מישהו מהנוכחים והוא לא הבא לכם את הפרטים, הוא לא כתב בצ'אט או משהו, אז תמיד תעזרו בסיד. גם לגבי פרויקטים, אם דברים מתממשים, אז מאוד חשוב שנשמע ונוכל, שנדע שהדבר הזה באמת מניב לכולם. ועוד דבר שהייתי מציע, אני רואה שיש פה קצת יותר חברות פרטיות ופחות ארגוני סיוע, אז מי שבכל זאת רוצה לו להתחכך, לשמוע, להיות בקשר עם NGOs בארגוני סיוע, תנסו להביא אותם לתוך המפגש. אני חושב שמפגש עסקי נטו יניב פחות בהקשר של הטכנולוגיות והרעיונות והיוזמות של כולם כאן, מפגש שהוא טכני נטו ועסקי נטו יניב פחות מאשר מפגש עם ארגוני סיוע. זה דווקא החיבור שבעיניי מביא את הפוטנציאל, אז תראו אם אתם יכולים בסביבה המיידית שלכם, כל אחד בפרויקטים שלכם, להביא כמה שיותר ארגוני סיוע, אנחנו בסיד גם ננסה מהצד שלנו. להביא עוד ארגונים למפגש הבא. חייתי זהו, אם יש למישהו איזה משהו להוסיף. תזכורת אחת קטנה מצידנו, מי שעדיין לא חבר אצלנו או במאגרים שלנו של החברות או במאגר החברים שלנו שכוללים 150 חברים או במאגר היועצים שלנו,
אני אשלח את כל הלינקים בסיכום הסשן, והם מוזמנים כמובן להצטרף ולהיות חלק מהקהילה של סיד. יופי. ואולי באמת מילה אחרונה, שאחרי שתעשו את המיליונים, אז תזכרו רק לשלם לסיד איזה חבר מכובדים, כדי שהארגון היפה הזה יוכל גם להתקיים בעצמו מתזרים חיובי, ולא בתלות מוחלטת של תורמים. באמת, מאוד, זה לא מכובד, אבל זה ממש סמלי ונחמד, אז זה 150 שקלים לפרטי, 500 שקלים לחברה, סטארט-אפ, 1,000 שקלים לתאגיד, ככה ש... לשנה. כן. בסדר, עוד הערה, משהו אחרון למישהו שאנחנו יכולים לסיים בזה? כולם במיוט, אז אני רואה ש... תודה רבה. תודה רבה, היה מצוין, רק לא לשכוח, בבקשה לשלוח לנו את הפרטים של האנשים בצ'אט, תודה רבה. כן, אז אנחנו נוציא סיכום, יהיה גם הקלטה של המפגש ביוטיוב, נכון מריה? נכון. וכמו שאמרתי קודם, אם בכל זאת מישהו רוצה פרטים של מישהו מהמשתתפים, תעבירו אלינו וסיד לדבר לכם. תודה. תודה לכם. תודה, תודה פרי. תודה רבה, תודה לכולם.